בוקר טוב לכולם. השיעור לעילוי נשמת אליהו יוסף בן אורחן לאה. אנחנו לומדים בספר השם שמעתי שמך, כרך א', מאמר 29. מאמר חפתת. יש כאן כמה מאמרים קטנים, זאת אומרת, זה לא שיעור של בעל הסולם, אלא זה התבטאות קצרה, וכל ההתבטאויות שלו היו קדושות והיו יקרות, אז הם נכתבו. מאמר חפתת, המלחמה דווקא במקום הרשות. עיקר המלחמה צריך להיות במקום הרשות. מה שאין כן במצווה ועבירה, שם קרוב להפסד ורחוק משכר. לכן שם הוא צריך לקיים כמו שהוא, בלי שום שיקולים. זאת אומרת, מה שכתוב בתור מצווה, זה צריך לקיים. מה שכתוב שזה עבירה, זה צריך להתרחק. אז הוא אומר, זה קרוב להפסד ורחוק משכר. למה? כי אם אתה עושה את המינימום, את הדבר הברור והמובן מאליו, אז לא מגיע איזה שכר כל כך גדול. ואם אתה נכשל, אז זה הפסד. שם הוא צריך לקיים כמו שהוא, בלי שום שיקולים. זה לא חשוב אם אתה מכוון לשם שמיים או לא מכוון לשם שמיים. לא חשוב בכלל המצב הפנימי שלך. זה לא משנה. אתה צריך לקיים מה שכתוב. אז אלו הם הדברים הרגילים, הנורמות. עכשיו צריכים לזכור שהוא מדבר למי? מדבר לתלמידים שלו. תלמידים שלו כולם היו יהודים חרדים מהעומק של העומק של היהדות החרדית. אז אצל יהודים חרדים הדברים הללו הם פשוטים והם ברורים. כי אלו הם פשוט נורמות של התנהגות. אין פה הרבה מה לחשוב. יהודי מניח תפילין בבוקר. זה לא משנה אם אתה מרגיש טוב, לא מרגיש טוב, מה אתה חושב, לא משנה כלום. מניח תפילין בבוקר, שומר שבת, שומר כשרות, מתפלל שלוש תפילות ביום. שם צריך לקיים בלי שום שיקולים. מאוד יכול להיות שיהודי חילוני שחוזר בתשובה, אז אצלו כן יש מלחמה בדברים הללו. זה לא עיקר המלחמה. עיקר המלחמה צריך להיות במקום הרשות. אז מפה תראו את פשוט את ההתייחסות של רבותינו. ברור שככל שאדם ניגש בצורה יותר פנימית, אז זה יותר טוב. זה ברור. אבל זה לא עיקר המלחמה. עיקר המלחמה הוא במקום הרשות, שזה משהו שהוא לא כתוב, איזה מין נגזרת כזאת ממה שכתוב. מה שאין כן בדבר הרשות, שם שייך לעשות מלחמה ולקיים מצוות בחירה. זאת אומרת, אצל יהודי חרדי בחירה, זה לא בדברים שכתובים. זו צריכה להיות הנורמה. מטעם, כיוון שהמעשה הוא רק דבר רשות,
לכן אפילו שיקשל מכל מקום אין אחד גדול כל כך. לכן נבחן קרוב לשכר. כיוון שאם ינצח במלחמה, אזי הוא מכניס רשות חדשה תחת הקדושה. אז בדבר הרשות, אם הוא נכשל, זה לא כל כך נורא. החטא הוא לא כל כך גדול, כי זה ממילא רק רשות. ואם הוא מנצח, אז קרוב לשכר, מכניס רשות חדשה תחת הקדושה. זאת אומרת, ניקח לדוגמה ארוחת בוקר. ארוחת בוקר זה לא מצווה ולא עבירה, זה דבר הכרחי. יש כאלה שלא אוכלים ארוחת בוקר, אוכלים ארוחת צהריים, לא משנה. אבל סתם, ארוחה. אז ארוחה, זה נקרא דבר הרשות, דבר כזה. אז אם הוא עושה את זה בקדושה ותרה, מכניס רשות חדשה תחת הקדושה. אם הוא מכוון לשם שמיים, מכניס רשות חדשה תחת הקדושה. ואם לא, אז החטא הוא לא גדול כל כך, כי זה לא אחד מהחטאים שכתובים בתורה. לכן הוא אומר, המלחמה היא דווקא שם, אבל אני חוזר עוד פעם. הוא מדבר לאנשים, תלמידים שלו, שהם היו מהעומק של היהדות החרדית, הם היו בעצמה ממש מסלטה ושמנה של היהדות החרדית, חלק מהם היו אדמו"רים בעצמם. אז ממילא זה פשוט אצל אנשים כאלה שעיקר המלחמה זה דווקא במקום הרשות. אבל איש או אישה שבאים עכשיו מהחילוניות לדתיות, אז זה לא ככה. אז אצלהם עיקר המלחמה זה גם על הדברים המפורסמים. מתחיל עניין של שבת וכו', כל דבר. מה עוד יכול להיות מקום הרשות? נגיד ללכת לעזור לחבר, לחברה. זה לא דברים שמפורסמים שכתובים בתורה. דברים כאלה, ללכת לעזור. אז אם אדם עושה את זה, אז זה דבר חשוב. אם אדם מכוון לשם שמיים, עוד יותר חשוב. אז הוא מכניס את דבר הרשות לתוך הקדושה. למשל, לאדם יש את היום שלו, 24 שעות של היום. עכשיו, מה לעשות עם הזמן הזה? הזמן בעצמו הוא דבר רשות. מה לעשות בזמן? אתה יכול לבזבז את הזמן על שטויות, אתה יכול לעשות עם הזמן שלך דברים חשובים, כמו לעזור לחבר, כמו ללמוד משהו, לומר תהילים, לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אז אתה לוקח את הזמן שהוא דבר רשות, ואתה מכניס אותו לתוך הקדושה. אדם עושה ספורט, עושה הליכה בבוקר, זה דבר הרשות. אם הוא עושה את זה לשם שמיים וחושב על הבורא, שהוא רוצה לשרת את הבורא בזה, אז הוא לוקח רשות חדשה תחת הקדושה. ואם הוא לא חשב לשם שמיים, אז החטא הוא לא גדול. זה לא דבר מפורסם. זאת אומרת, יש לנו את תרי"ג המצוות, מצוות עשה ולא תעשה, שהם נחשבים הנורמה. אז שמה הוא אומר, קרוב להפסד ורחוק משכר.
זה הגדרה של חז"ל. קרוב להפסד ורחוק משכר. למה? כי זאת הנורמה, זה מה שמצפים ממך בתור דבר רגיל ביותר ליהודי. אבל כל דבר שהוא רשות, אז זה כבר כמו בונוס כזה. אז שמה זה יותר קרוב לשכר, וההפסד הוא רחוק. זה ברור? להרים טלפון למשל, לחברה, לשאול מה נשמע, זה דבר הרשות. זה לא, אם אדם לא ירים טלפון לחבר, זה לא נקרא עבירה. אם אדם לא מניח תפילין, זה עבירה. כן, אם אדם לא יתפלל, זה עבירה. לא שומר שבת, זה עבירה. זה דברים, מה שנקרא גופי תורה, עיקרי התורה. אבל לא להרים טלפון לחבר או חברה, זה הכל נקרא רשות, כל הדברים הללו. אתה יכול לעשות, אתה יכול לא לעשות. זה בחירה שלך. עכשיו, כשכן מרימים טלפון, וכן מעודדים חבר, וכן אומרים מילים חמות ותומכים ומחבקים, אז זה דבר גדול. לכן הוא אומר שעיקר המלחמה זה דווקא שם. אדם צריך להגיע למצב כזה שעיקר המלחמה דווקא שם. אם אדם מכניס יותר ויותר רשויות לתוך הנורמה, אז זה מצוין. זאת אומרת, אם אדם מגיע למצב שהוא שומע על חבר בבעיה, חבר לא מרגיש טוב, ואצלו זה לא שאלה בכלל, שצריכים להרים טלפון או מיד ללכת לבקר וזה, אז זה דבר טוב. זה טוב שמכניסים עוד ועוד דברים לתוך הנורמה. אורחן שואלת, האם על זה נאמר קדש עצמך במותר לך? זה מצד הלא תעשה. זה מצד הלא תעשה. זאת אומרת, עניין של אכילה זה רשות, זה מותר. אבל גם באכילה אדם יכול לאכול את הדברים הבסיסיים, ארוחה בריאה, ולא לתכנן פה איזה ארוחות גורמה, אני לא יודע מה, גלידות וכל מיני, היום יש כל מיני המצאות, אז בוודאי שכדאי מאוד שהאדם יקדש את עצמו, שלא יהיה מחובר לדברים כאלה. מדוע? הגוף זה לא יותר מאשר גוש של תינופת. והעיקר זה הנשמה, ועל זה אנחנו צריכים לשים לב. דורית היא מדריכת ספורט, אז זה דבר נצרך, למרות שהגוף זה כמו שאמרתי, סתם חתיכת תינופת. אבל צריך לתחזק את הגוף בשביל להחזיק את הנשמה. ונפש בריאה בגוף בריא. צריך לתחזק את הגוף. אבל בכל דבר ודבר צריך מין סוג של קו אמצעי. כאשר הפוקוס צריך להיות על הנשמה ולא על הגוף. כל דבר שהוא מפריע לנשמה לתפקד, אז הוא ראוי לתחזוק. שאלה.
אפשר לשאול שאלה, כן. אז אני חוזר על השאלה, להתלבש יפה ולהתאפר וכו'. קודם כל, זה צורך של אישה. אני צודק או לא? זה צורך. מה, מה? לא שומע. זה צורך, זה ממש צורך. כן, אני מבין, אני מבין, יש מקרים יוצא דופן, אבל זה צורך בסיסי של אישה להיראות יפה וטוב, ויש כל מיני התבטאויות בחז"ל על העניין הזה, וזה ברור שזה דבר הכרחי, זה דבר הכרחי. אז לכן יש התבטאויות, למשל, שיר השירים בנוי על אהבת איש ואישה, ושזה משל לאהבת הקדוש ברוך הוא ואהבת עמו ישראל. לכן למשל בשיר השירים יש הרבה התבטאויות על תכשיטים וקישוטים של האישה. דברי חז"ל מלאים בזה. גם הזוהר הקדוש מלא בזה. אז זה ברור, ברור לחלוטין שזה חלק מההכרחיות של האישה. זה ברור. עכשיו, הדבר הנכון הוא שאישה תתקשט במקסימום האפשרי למען בעלה, אם היא נשואה, שם היא באמת צריכה לעשות את המקסימום האפשרי, עד 120. עד 120, זאת אומרת, אני מכיר נשים שהן ממש כבר מבוגרות, ואפילו עברו את ה-80 ויותר, שהן עדיין דואגות לזה, וזה דבר נכון מאוד לעשות. עכשיו, בחוץ, אז צריך משהו כמו קו אמצעי. הופעה, נקרא לזה הופעה נאותה, מכבדת, אבל לא מושכת. הופעה נאותה, יפה, מכבדת, אבל לא מושכת. כי את כל ההשקעה בעניין של משיכה זה צריך להיות עם בעלה. ברור שאם אישה יוצאת נגיד לדייט או משהו כזה, אז אולי טיפה יותר, אני מדבר על הרגיל. אז עכשיו השאלה בקשר ל האם התלבשות, לבוש של אישה והתאפרות, האם זה רשות או שזה חובה? אני חושב שלגבי בעלה זה לא רשות, זה חובה, אבל בחוץ זה יותר נכנס בעניין הרשות. ואז אישה צריכה לקחת משהו כמו קו אמצעי, כמו שאמרתי, זאת אומרת מצד אחד להיראות נעים וטוב, אבל לא מוגזם. ואני מבין שיש בעניין הזה מלחמה אצל אישה, אני רואה את ההתלבשויות שיש נגיד ברחוב החילוני או גם ברחוב הדתי והחרדי, גם יש כאלה שמתלבשות בצורה שהיא סופר מושכת, הן זקוקות לזה,
אני מבין שהן זקוקות לזה. אבל כאן צריך, כאן יש עניין של עבודת השם, מצד אחד לא לראות מוזנחת, גם זה שלילי לחלוטין. אישה שנראית מוזנחת, זה אסור, זה לא לעניין. אני חושב שגם התלבושות של הטליבן, זה גם לא, זה גם לא לעניין לדעתי. זה כמו שהאדם יחליט שהיום הוא לא רוצה להתחשב עם שעון קיץ, הוא רוצה להמשיך עם שעון חורף, והוא לא רוצה שום עסק עם מחשבים נגיד, אבל זה לא הולך. אנחנו חיים היום בעידן של מחשבים, והכל ממוחשב היום. הבנקים והסופרים והכל ממוחשב. אז אדם לא יכול לומר, אני רוצה לחיות כמו לפני 200 שנה. זה לא לעניין. אדם צריך להתאים את עצמו למה שקורה, אבל לפי הוראות התורה. את צריך קו אמצעי. הקו האמצעי הוא מה שאמרתי. תלבושת יפה וגם איפור. נאות, מכבד, אבל לא מושך. זה לא צריך להיות מושך. ובבית כן. לכן אני חושב שהלבוש של כל החוג הזה שקוראים להם טליבן, זה לא לעניין. אנחנו לא שם, אנחנו היום בדור אחר לגמרי, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו למה שהקדוש ברוך הוא נתן בדור הזה. אבל הכל בקו אמצעי שיהיה לפי דרך התורה. אני דרך אגב גם לא נגד פאה. יש הרבה גדולי ישראל שהם היו בעד פאה, כמו הרבי מחבצקי רבה, שהוא היה אדם קדוש, והוא היה בעד פאה, אז אני לא נגד פאה. אבל הכל צריך לעשות לפי מה שהתורה מתווה, ההתוויה של התורה. אז כאן האישה צריכה לקחת לעצמה קו אמצעי. יכול להיות שיש כאן איזושהי מלחמה, אבל צריך לקחת את ההנחיה הזאת. זה ברור או שיש שאלות על זה? נשים צריכות לדעת. נשים צריכות לדעת ברור ש... אנחנו לא יותר מאשר חיות. צריכים לדעת את זה, זה ברור לחלוטין. אנחנו לא יותר מאשר חיות. באמצעות התורה וההוראות של התורה, אז אנחנו שומרים על ההוראות, גם החיצוניות וגם הפנימיות, ומנסים לרכך את החייתיות שבנו ו... עד כדי קדש עצמך במותר לך וכו'. אבל צריכים לדעת את האמת. זאת אומרת, למשל כרגע עולה לי דיווח מ... לא יודע אם זה גן חיות התנכי או איזה גן חיות אחר, על כלוב הפילים. אני זוכר שדובר שהיה שם איזה פילון זכר, כל זמן שהוא היה פילון אז היה בסדר, אבל ברגע שהוא כבר גודל אז העסק מתחיל להיות מאוד מאוד מאיים, הוא פשוט מתחיל להיות מסוכן, הוא מתחיל להיות מסוכן, כי כל ה... אפקטים המיניים שלו מתחילים לעלות, ואז הוא מתחיל להיות מסוכן לכולם, גם לבני אדם, ואז רצוי להפריד. את צריך לדעת שזה ככה ממש.
זה ככה ממש. זאת אומרת, אנחנו פשוט חיות. יש בנו נפש אלוקית ויש בנו עבודה גדולה. הנפש האלוקית הרי מכוסה. אבל נשים צריכות לדעת שברגע שהן מתלבשות בצורה מושכת, אין גבר בסביבה אלא אם כן הוא חולה או משהו. אין גבר בסביבה שהוא לא נמשך. הוא נמשך. גם אם הוא לא אומר, גם אם הוא לא מדבר, אבל הוא נמשך. נשים צריכות לדעת שזה דבר שאין על זה בכלל שום בחירה. אז בוודאי שהגבר צריך לעשות את העבודה עם עצמו, ואין פה, אם הגברים באים ומאשימים את הנשים בפשוט שלהם, ברור שזה לא לעניין. אבל יש פה צד גם לאישה וגם לגבר. אני רק אומר שנשים צריכות לדעת את זה ברור לחלוטין, שברגע שהיא מתלבשת בצורה שחורגת מההגדרה שאמרתי, נאותה, יופי נאות, מכבד, וזה גולש כבר למושך, אז אין שום גבר בסביבה שלא נמשך. אין דבר כזה. כן. אני חוזר על השאלה. את אומרת שהיית באומן ופגעת שם אישה שלבושה בסגנון הטליבן מכף רגל ועד ראש, והיא סיפרה שזה הכל בא מאהבת השם וכו'. אז אני רוצה להגיד לכם כך. אני נפגשתי עם אישה לא מזמן, לאחרונה, האישה הזאת כל השיחה איתי ממש הזילה נהרות של דמעה, לא הפסיקה לבכות. אז נציין שתי נקודות כאן. נציין שתי נקודות. לפני שאני מספר על האישה הזאת, אני רק יאמר שלפני שנתיים בערך, אז נתגלה בקבוצה כזאת של משפחות כאלה בבית שמש, שנשים לבושות ככה, בסגנון הזה, יש איזה שם יותר מכבד מאשר טליבן? נשות השלים, בסדר. שם יותר מכבד פשוט. טליבן הרי הם לא יהודים. אז משפחות, שם היה כמה איזה קבוצה משפחות של נשות השלים, ונתגלו שם דברים חמורים ביותר בתוך המנהיגה של נשות השלים. שימו לב, המנהיגה של נשות השלים. שם היה גילוי עריות בתוך המשפחה, דברים חמורים ביותר. אז מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים ש
כשמוציאים דברים מהקו האמצעי והולכים לקיצוניות, זה יכול להתבטא בצורה חמורה ומטורפת ביותר. זה מה שאנחנו לומדים. ועכשיו אני אספר על האישה הזאת. האישה הזאת, אני אגיד שתי נקודות עליה. קודם כל הילדות שלה. ההורים שלה, אנשים מפורסמים מאוד. אבא שלה היה ראש ישיבה מפורסם, והחזיר המונים בתשובה. אנשים מפורסמים ביותר. לאישה הזאת לא היה מי שיסתכל עליה בכלל בשנות ילדותה. ההורים היו עסוקים בעשיות גדולות למען עם ישראל, והיא לא היה מי שיסתכל עליה בכלל. היא גדלה בלי תשומת לב, בלי אהבה, בלי חיבוק, עם הרבה מאוד ביקורת. זה נקודה אחת. אז שוב אני מראה את אותו דבר. שלפעמים אדם מפליג מאוד רחוק, ואופס, הסנדלר הולך יחף. מתברר שבדברים האלמנטריים הוא פשע. זה דבר מאוד מצוי. אתה צריך לשים לב לדבר הזה. נקודה שנייה לגבי אותה אישה. היא התחתנה עם יהודי, שהוא נחשב תמיד חכם גדול מאוד בציבור החרדי. יהודי שפשוט בסגנון של רב חיים קניבסקי. לא מפסיק ללמוד יום ולילה. האישה הזאת לא קיבלה תשומת לב, גם לא בשנות נישואיה. לא בילדותה ולא בנישואיה. יש כאן אסכולה שלמה שמקדשת את הלימודים. רק טעות אחת קטנה יש להם. הם קוראים לזה תורה. זאת הטעות. אבל זה לא תורה. זה חוכמה. הם מקדשים לימודי חוכמה. וזה ברור לגמרי שזה לא תורה. כי אם בעל מרוב הלימוד שלו, יומם ולילה, הוא לא יודע להגיד מילה טובה לאשתו. הוא יודע רק לדרוס אותה, פיזית ונפשית. אז ודאי שזה לא תורה. פשוט שזה רק חוכמה הכל. אז למכור את כל החיים בשביל חוכמה? מה פתאום? מה פתאום? חס וחלילה. זה פשע שאין כדוגמתו. זאת האסכולה בעם ישראל שמקדשת את לימודי החוכמה ומתירה להפקיר את חיי האישה והילדים בשביל לימודי החוכמה. זה ממש פשע ורציחה. ממש רציחה. אני לא אאריך בזה יותר. אני רק נותן דוגמאות של אנשים שגולשים למקומות לא להם.
זאת אומרת, הפרזה. כל הפרזה לכל כיוון שהוא, היא בדרך כלל לא במקום, והיא באה ממקום של מחלה, שהוא עטוף בעטיפות תיאטרליות של קדושה. אבל כל דבר שהוא לא בקו האמצעי של התורה, אלא הולך לקיצוניות, או ימין בלי שמאל, או שמאל בלי ימין, במוקדם או במאוחר, הריקבון מתגלה. ואז אנחנו, שאנחנו רואים את זה, מצווה עלינו לנתח את הדבר, לא את אותו אדם ספציפי, זה העסקים שלו עם הקדוש ברוך הוא, אבל לנתח את התופעה בשביל להבין איפה כאן הבאג, איפה השגיאה כאן, מה הבעיה בדיוק כאן, ואיך אנחנו צריכים להתנהג. אז בכל דבר ודבר צריך להיות סוג של קו אמצעי, ולא ללכת לשום קיצוניות. זה ברור?